מה אנחנו קוראים עכשיו? צו של אורן. אוקיי, צו של אורן. בוא נראה. אבא, תביא לי צו. ביקש איפה הוא? אורן מאבא שלו. אז בוא נלך. אבל אין לי צו. אבל אין לי צו. אז בוא נלך לחפש. טוב, אמר אבא. אני יכול לשם לחור. והם הלכו והלכו, אבל... חיפשו, נמצאו שם, נמצאו אבנים. נמצאו סבולים, אבל הם לא מצאו שם. חזרו הביתה עצורים. אין דבר. אולי חפש צו. אוקיי. ולמחרת בבוקר פתאום מצא אמא של אורן לא סטובה, לא ענף, גם לא אלפה, מצאה צו. אוקיי. ורגע, זה היה צו. חמוד מאוד. די גדול, עם ארבע רגליים ועוס וזנב. זה לא נורא, הצו. בבקשה, הצו. אוקיי, סליחה שאני צוחק. היא הרימה את הצו ואמרה לו, זה בדיוק פיפי פאפה. לא נכון, זה לא מה שהיא אמרה לו. אוקיי? כן, אתה מוכן? סיימנו? או להמשיך לקרוא? סיימנו. סיימנו את הצו? כן. אוקיי, איך הסיפור נגמר? ביבי, לביא פלסטיק. אתה רוצה להביא פלסטר? כן. יאללה, בוא נלך להביא פלסטר.